היום אנחנו הולכים לשחק משחק ישראלי מותק. את לא מבינה מותק. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake, cause I don't fucking care. חברים, היום אנחנו הולכים לשחק אמוג אנד צ'אלב, the great revenge of the pants, the lost hope of the pants, שאתם רואים, משחק מדהים, יש לו מלא עוקבים, אתם רואים שתי עוקבים, ואני אחד מהם. אנחנו הולכים לשחק בו! ייי! קיל מי! מתן גיימס פרזנט. איזה סרט הפרפי? איזה סרט הפרפי? אוקיי! וואו! היי! מיוזיק בי דניאל חדד. מגניב. כסאי! תקל לו רחם עם בידה כתוב כאן. תקל לזה. אוקיי, מה לבחור? סטאר, בוס פייט או קאקבור? שלב, תפסיק להיות כזה קריג'י! אוקיי, בסדר, סטאר. הלאה. כן, זה שם. אוי, בום, שניצל. אוקיי? המטרה שלי זה לראות עליהם מקמק. בום, שניצל. מהבדיחה הידועה בום, שניצל. אחרי זה משחק ישראלי טוב. טרילילי, טרילילו. שבעים וארבע, שבעים. אני חושב שזה מפוקסד. אוקיי, אני רואה לפצצות איץ. אני רואה לפצצות איץ. זה כאילו, אנחנו אלמוג ואנחנו רואים בשלב אשר אלמוג שלב אנחנו רואים בעין אלמוג. תסתכלו על הרקע שלנו. אוקיי. אוקיי, אני ממשיך. אוי לא. אל תסתכלו על הרקע הילדים. תסתכלו איך הצ'אלבים האלה זזים. אני הולך להתעבר מהמשחק הזה. מכנסיים, what the fuck? אוי לא, הם פשוט מעבירים מהם באוויר בצורה רנדומלית, כאילו היוצרים של המשחק הזה אולי יכולו למצוא, אני מציעה הרבה יותר טובה לזה. אוקיי, טוב, הבנו. אפשר להתקדם כאן? תקעו. הוא יכול לזוז. זה ממש מגניב האנימציה שלו. אוקיי. צריך למצוא דרך... אוקיי, זה היה מטריד. חוץ מזה שאתם יודעים שאי אפשר לצאת מהמשחק הזה. כאילו צריך לצאת דרך הכפתור של הווינדוס. והמטומטמים האלה שכחו לשים את זה כי... שאני כל כך סקסי. אוקיי, בסדר. בוס פייט, יאללה. אנחנו נלחמים נגדו, שלב, שאתם רואים. מאוד מדויק בזה. מה? נפסלתי כבר על השלם. אלמוג וסלם. כל מה שאני מת קוראים לזה בום סניצל. לא יודע למה קוראים לזה בום סניצל. עכשיו אני ניסה לקרוא איס עין אדומה וזה לא יפה. טוב, בוא נעשה בק קאק מוד. בום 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 על הוואקבר. הנה, זזים עם העכבר, כן. בוא. נו. הלאה. אוקיי. בוא, תמות. שאתם רואים... מ-GTA, או כשאתם עוצרים תסתכלו מה זה עושה. What the fuck? יוחנן, מצווה ארצות הברית. בחיים, יכול לפתור, אורייט, אוקיי.
למה זה לא פוגע בו, קווין? בוא. אוקיי. טוב, זה היה המשחק, כי... יאללה, זה לא סטופ אוף דה פנטס. השתנה שנייה. טקסט, מה? אוקיי, תעצרו אחר כך לסרטון ותרשמו לי בתגובות מה זה. זה עוד משחק מטומטם מאתר פאקינג גיים ג'ולט. אני מכור לאתר הזה. אם אתם באמת אוהבים משחקים כאלה לא מוכרים, סתם משחקים אינטרנט, all around the place, רק משחקים שרובם בחינם, לכו לגיים ג'ולט, יש שם הרבה משחקים, אתם רוצים לעשות סרטונים כמוני, אז באמת תלכו לשם, זה אתר ממש טוב, link בדסקריפשן, גם למשחק, גם לגיים ג'ולט, כמו שאתם נכנסים כאילו לאתר של משחק, בצד של גיים ג'ולט, תחצו עליו. כן, אז כן, זה היה המשחק הזה, בעצם. הנה איזי, איזי יאיר. אוקיי, באמת, שמתם לב שיש לו דורק כזה במקום עין לשלב הקטן. קוראים לזה שלב, לזה קוראים שלב הקטן, ולזה קוראים בוס שלב. נתקע. אוקיי, תודה שתפיתם בטיפשות הזאת. זאת בושה לישראל, וזה אותו מפתח של חמישה יוצאת אל טרנו סריז, שגם מאוד מצחיק. וזה, מה? אני בידי בידי? ותודה שתפיתם. שימו ככה בתגובות, תפרגנו לי, תפרגנו לייקים. וכמו בגיים ג'ולט. אחלה אתר, אני לא ספונסר שלו, אני נשבע לכם. יש בו, אתם רואים שיש בו משחקים גרועים כמו זה? איך אני יכול להיות ספונסר של אתר עם משחק כזה? יש לו שתי עוקבים שזה אני ועוד כנראה מישהו לא ידעו, או על מגושל. אז זהו, מקווה שנהנתם, יאללה, ביי.